מכבי חיפה ומכבי תל אביב פותחות את שלב הבתים בליגה האירופית ובקונפרנס ליג בהפסד מצד אחד של מכבי חיפה 3-0 ובניצחון לא הכי מרשים של מכבי תל אביב בבית שיכל להיות הרבה יותר מרשים והרבה יותר חד משמעי, אבל מכבי תל אביב יחסית מסתבכת פה במשחק ביתי. אבל נתחיל דווקא עם מכבי חיפה שלדעתי שיחקה את אחד המשחקים הכי גרועים שלה בשנים האחרונות. אין ספק ששמעה ישירה לאיתמר ניצן בשער הראשון שהגיע כבר בדקה הראשונה, ואין ספק שגם הכדור לא הלך לחיבור. אני חושב שזה שער של שוער ב-100%, וזה כדור גם שהגיע ממרחק גדול מאוד, ועדיין למרות שאוהבים להפיל את האשמה על איתמר ניצן ואין ספק שהוא אשם בזה, הבעיה של מכבי חיפה גדולה ממנו. יש פה בעיות הרבה יותר רציניות. מכבי חיפה נראתה פשוט נורא ואיום. אם היא מגיעה למשחק, נקלט לפיגור, וכל מה שהיא עושה במהלך מחצית הראשונה, כל התוכנית משחק שלה זה להעיף כדורים ארוכים לפיירו, ולא ראינו שום דבר אחר ממכבי חיפה לאורך המשחק. בנוסף לרשלנות במשחק ההגנה ומחסור במשחק לחץ, שימו לב כאן, אנחנו לא רואים כאן התקפת מעבר שההגנה של מכבי חיפה התקבצה באחורה. זה גם לא התקפה שמגיעה במחצית השנייה שאפשר לטעון ששחקנים עייפים. אנחנו מדברים כאן על הדקה הרביעית, שימו לב שיש שחקן קישור לבד לחלוטין, מי יורד איתו? 6 שחקנים של מכבי חיפה ברחבה מכסים אף אחד, וזה כמעט הופך להיות ה-2-0 כבר אחרי 3.5 דקות סך הכל. זה משהו שאם מסתכלים בווידאו אפשר לראות אותו באופן תבניתי לאורך המשחק. כל איבוד כדור הפך להיות להתקפה מאוד מאוד מסוכנת של רן. עכשיו העניין הוא שמכבי חיפה שיחקה על פיירו וסבבה, אני מבין זה שיטת משחק שמנסים אותה כבר הרבה מאוד זמן, אבל ברגע שמשחקים אליו לרגל אין לו יותר מדי מה לעשות באזורים האלו שהוא מקבל את הכדור. השחקן של המקרה הטוב הצליח להשתלט על כדור ולגרום לקו ההגנה לעלות למעלה יחד עם הקישור ולשחקנים מקו שני, אבל לא ראינו שום דבר מזה. בעיקר שלחו אותו למרוצים ולנסות לנצח שחקנים במהירות את פיירו. זה בערך הסיכום של משחק ההתקפה של מכבי חיפה לאורך המשחק, וזה פשוט עצוב להגיד את זה, כי מכבי חיפה רק הקו ההגנה שלה, אני אפילו לא מכניס את שחקני הקישור, רק הקו ההגנה עשר 51 מסירות ארוכות במהלך המשחק הזה, מתוכן רק 14 הגיעו ליעד. קשה להאשים אותם, להגיד את האמת, אפשר לראות ששחקני הקישור של מכבי חיפה כאילו לא היו קיימים במהלך המשחק. שימו לב כאן, אחרי עוד כדור ארוך שהולך לשום מקום, גם למרחבים שיש לשחקני רן, וברגע שהם משתלטים על הכדור הראשון, יש כאן פשוט שטחים עצומים בין ההגנה לקישור. ג'אבר עושה כאן עבירה שבסופו של דבר גם הופכת להיות השער השני, אחרי באמת ביצוע מדהים שלהם. אבל ההתעקשות האובססיבית הזאת על כדורים ארוכים לפיירו הייתה באמת משהו שלא ראיתי הרבה זמן, כדורגל כל כך לא מתוחכם של מכבי חיפה. בתוכנית שלך זה כדורים ארוכים לפיירו על מהירות מול שחקני הגנה מהליגה הצרפתית הראשונה, אתה בבעיה רצינית. יש סיבה למה פיירו כשיגיע למכבי חיפה יגיע מהליגה השנייה בצרפת, עם כל הכבוד והאהבה והאיכויות שיש לו גם, ויש לו איכויות, אי אפשר להתעלם מהם, אבל זה לא שחקן טכני גם שאתה יכול לזרוק אליו את הכדורים קדימה ואתה אומר וואלה, אם הוא ישתלט על זה הוא גם ידע לייצר מזה מצב, הוא ידע לייצר מזה אפילו מסירה, אסיסט כלשהו, כי גם שהוא ישתלט אני רואה שמעלה. איפה התוכנית? אוקיי, השתלטת על הכדור, הצלחת, מה הלאה? ובינתיים רן המשיכה לשבת על השער של מכבי חיפה, ומכבי חיפה המשיכה לשחק על כדורים ארוכים. במחצית השנייה דיה סבא נכנס, והכדורים הארוכים הפסיקו ללכת לכיוונו של פיירו ועברו לכיוונו של דיה סבא. כן, זה רעיון טוב, דיה סבא במשחק ראש. ברוב שהמחצית השנייה הייתה לפרוטוקול בלבד ומכבי חיפה פשוט לא הייתה קיימת, אז באמת שאין לי כבר יותר מזה מה להרחיב. ואפשר לדבר הרבה על הסגל, על הבנייה, על השחקנים שהביאו במקום השחקנים שעזבו, ועל העובדה שעדיין יש במכבי חיפה שחקן שהוא שני שחקנים ליתר דיוק שהם מגנים שמשחקים כבלמים, שחקן התקפה שמשחק בתור מגן, וזה שוב פעם הפלסטרים האלו של שחקנים שלא משחקים בעמדות הטבעיות שלהם, וזה בעייתי מאוד וזה בסוף מצטבר. אבל יותר מהכל חייב להגיד גם שדגו לא מצליח בינתיים לייצר איזשהו שינוי בקבוצה שלו תוך כדי תנועה, וזה הדבר שברק בכר היה הכי טוב בו, לעשות את השינויים הנכונים, להגיע עם תוכנית משחק נכונה ולשים את השחקנים או לעשות החילופים הנכונים בשביל לתת איזושהי אנרגיה חדשה לקבוצה. הקבוצה אתמול הייתה נראית כאילו היא לא רצתה בכלל לעמוד על הדשא ולשחק את המשחק. שמה שהכי מדהים זה העובדה שפנתנייקוס ניצחה בבית את ויה ריאל כבר במשחק הראשון, אז זה בכלל טורף את הקלפים ביחס ליחסי הכוחות שחשבנו שהגיעו בבית הזה. וכרגע מכבי חיפה מגיעה למשחק הבא בעוד שבועיים מול פנתנייקוס בסמי עופר, למשחק שהוא קריטי עבורה לנצח אם היא רוצה להיות תחרותית כאן עד הסוף, לפחות על המקומות השני או השלישי, כי לפחות אם איך שזה נראה במשחק הראשון היא לא אוהבת היריב ראוי אמיתי לרן. כאן עבור למשחק של מכבי תל אביב שמנצחת 3-2 את ברייטבליק, קבוצה מאיסלנד, וקבוצה של מכבי תל אביב במיוחד בבלומפילד הייתה צריכה לנצח, והיה לה את כל האפשרויות להרוג את המשחק הזה, והיא לא הרגה אותו כבר במחצית הראשונה אחרי שהיא הובילה 3-0. ודווקא כשהגיעה למצב של 3-2 בהמשך למה שראינו ממנה בשנה שעברה, היא תצטרך למצוא פתרונות לאיך היא מגיעה למצבים ואיך היא פורצת הגנות, כמו ההגנה של ברייטבליק או כמו ההגנה של ריינה שנתקעה מולה בליגה, לא רק דרך ערן זהבי אלא גם בדרכים אחרות, כי בסוף הולכים כל פעם שוב ושוב לערן זהבי בשביל שיציל אותם, וזה הגיוני כי ערן זהבי החלוץ הכי טוב בישראל by far. גם אני אם הייתי צריך לבחור הוא היה הבחירה הראשונה שלי לשחקן שאני הולך אליו כמה שאפשר, אבל
אם גם ייתנו לו את הכדורים בפוזיציות יותר טובות ולא הכל יהיה תלוי רק בו לייצר את הביתות האלה מרחוק, אז הוא יוכל לקבל את הכדור במקומות שגם יותר מתאימים עבורו. וכאן בזמנים שדווקא מכבי תל אביב קצת יותר עם הגב אל הקיר, מרגיש שהיא לא עושה עבודה טובה מספיק במשך השנתיים האחרונות בלייצר עבור זהבי את המצבים הנכונים. כי הנה עובדה, פעם אחת הוא קיבל את הכדור בתוך הרחבה במקום שהוא צריך לקבל אותו וזה נגמר ברשת. זהבי חלוץ הכי חד שיש, ושהוא קיבל את הכדור בתוך הרחבה הוא יכול להיות פי כמה יותר יעיל מאשר הוא מקבל אותו 25 מטר מהשאר. גם משם הוא שם שערים, וגם משם הוא יודע לדייק, וגם משם הוא יודע לכבוש. אבל כמובן שכמה שהוא יקבל את הכדורים יותר קרוב לשער, ככה הוא גם יותר מסוכן ויותר יעיל. כי מכבי תל אביב תלויה מאוד בהתקפה שלה כרגע, כי בוא נגיד את האמת, היא כמעט כל משחק סופגת. זה משהו שעדיין לא מצא לו פתרון, ואני לא יודע אם היא גם תמצא לו פתרון בהמשך העונה, כי חלון העברות סגור. וכרגע זה מה יש, ועם זה היא צריכה להתמודד. והתמודדה כאן מול קבוצה, שאם נגיד את האמת, היא לא קבוצה טובה יותר ממכבי תל אביב בשום פרמטר. אבל היא קבוצה מאומנת, אפשר לראות שיש לה מאמן שיודע מה הוא עושה, ומנסה להוציא את המקסימום מהקבוצה שלו, והמקסימום כמעט הגיע אתמול למצב שבו ברדבליק הצליחה להוציא טקו. השער הראשון שלהם היה שער נהדר, שבו הם שוברים את ההגנה של מכבי תל אביב עם שתי מסירות, ומעבירים כדור רוחב שמשאיר את אולסן מול השוער, והוא מגלגל את הכדור הזה לרשת. באמת שער יפה, כי זה מה שמחפשים היום בכדורגל המודרני. כל הכדורי רוחב זה כמובן המהלך הכי יעיל שיכול להיות בכדורגל. בנוסף לשער שהם עשו באמת בתיבת החמש עם הכדור קרן, שהכדור מוגבל לתיבת החמש, אנחנו רואים הרבה קבוצות באנגליה עושות את זה. זה נראה כאילו זאת קבוצה שמנסה לקחת הרבה דברים שהיא רואה אצל קבוצות גדולות בעולם, או לפחות מהכדורגל היותר מודרני, ולהנחיל את זה אצלה, למרות שאין לה את האיכות בשביל לנסות לצמצם את הפער. במקרה הזה זה כמעט הצליח לה, כי הפערים הם גדולים מבחינת איכות הכדורגל עצמו. לעומת זאת, השערים של מכבי תל אביב, למעט השער של זהבי, הגיעו ממהלכים שהם לאו דווקא מהלכים מתוכננים. מסון עם הבעיטה שלו, בעיטה שאני לא יודע כמה פעמים תתלבש לו, בעיטה כזאת מושלמת לחיבורים. ודן ביטון עם השער שלו גם הגיע אחרי, בתכלס, איזה ערבוביה לא טובה בהגנה של ברדבליק, והכדור הגיע לדן ביטון והוא הצליח לסיים את זה. אבל לא, מכבי תל אביב לא שיחקה כדורגל מבריק, ולמילסון היה בתחילת המחצית השנייה הזדמנות נהדרת להעביר כדור רוחב ופשוט להרוג את המשחק, לסגור אותו בזמן, אבל הוא לא עשה את זה, לא העביר את הכדור רוחב ובעט מזווית קשה, וזה בדיוק הדברים הקטנים שעושים את ההבדל. בשורה התחתונה, מכבי תל אביב פותחת את הבתים עם ניצחון, וזה מה שחשוב, כי היכולת לא באמת תיזכר בהמשך, והיכולת אולי תהיה טובה יותר גם שתשחק נגד קבוצות טובות יותר. אני לא בטוח בכלל שברדבליק תסיים את הבית הזה עם 0 נקודות, כן? אני חושב שלמרות הם מגיעים מאיסלנד, יש מצב טוב שהם ייקחו נקודות גם לזוריה, גם לגנט, ואולי אפילו למכבי תל אביב במשחק חוץ. הם לא קבוצה פריירית, הם לא קבוצה שלדעתי תתבזק כאן עם 4-5-0 נגד גנט וזוריה. אבל מנגד, זה גם לא קבוצה שמכבי תל אביב לא צריכה לנצח בצורה מרשימה יותר, בטח בבית. אז מכבי תל אביב פותחת עם ניצחון, וזה מה שחשוב לקראת ההמשך בשביל לסיים במקום 1-2 ולעלות לשלב הבא. ומכאן נעבור לנקודות הדירוג שמעסיקות את כולנו לאורך רוב העונה הזאת ויעסיקו אותנו גם בהמשך. נכון לרגע זה אנחנו ירדנו למקום 17, מכבי תל אביב השיגה לנו 2 נקודות יחד עם הניצחון שלה אתמול מול ברדבליק. מכבי חיפה כמובן לא השיגה נקודות, והרבה שאלו אותי האם יש משמעות להפרש השערים. אז אין משמעות להפרש השערים, ניצחון זה ניצחון, גם אם זה בהפרש שער אחד וגם אם זה בהפרש 3 שערים. ששימו לב שצ'כיה שנמצאת מעלינו השיגה 6 נקודות מניצחונות של ספרטה פראג, סלאביה פראג וויקטוריה פילזן בליגה האירופית ובקונפרנס ליג. נורווגיה שגם נמצאת מעלינו השיגה נקודה אחת סך הכל מתיקו של בודו גלימט. דנמרק השיגה נקודה של קופנהגן בבתים, ועוד 4 נקודות כמובן מעצם ההפלה לבתים, ועוד הפסד של נורדשלנד, היא נמצאת במקום 14, לא מרחק גדול מאיתנו. אבל שימו לב ליוון כאן שנמצאת במקום ה-19, שתי מקומות מאחורינו, ורחוקה מאיתנו כמעט 2 נקודות דירוג של המדינה. אבל שימו לב שיש להם 4 נציגות בבתים ונציגות בליגה האירופית ובקונפרנס ליג, זאת אומרת לא בליגת האלופות. יש סיכוי טוב שהם ימשיכו לקחת הרבה מאוד נקודות במהלך השנה הזאת. ואתמול הם לקחו 6 נקודות דירוג, ניצחון של פאוק, ניצחון של פנתנייקוס מול ויה ריאל, ניצחון אדיר, וניצחון של אייק אתונה על ברייטון בחוץ. זה ניצחונות מדהימים, ואין ספק שלדעתי הם הפיבוריטים להגיע גם בסוף העונה, עד סוף העונה, למקום ה-15. ואני חושב שהמקום ה-15, כמו שאמרתי כבר מספר פעמים בעבר, פחות רלוונטי לנו לשנה הזאת. אנחנו צריכים להתמקד בנסות להגיע פחות או יותר לאזור ה-6 נקודות דירוג פלוס מינוס, ולנסות לבנות לא על העונה הזאת אלא על העונה הבאה. אבל כמובן שאם נצליח להיכנס כבר בשנה הזאת לטופ 15, מה טוב וזה מבורך. אז חברים, תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות, אם אתם רוצים להבין עוד על נקודות הדירוג, וזה פעם ראשונה שאתם נחשפים לזה. יהיה פה על המסך סרטון שמסביר את הכל יחד עם השינוי של ליגת האלופות, הליגה האירופית והקונפרנס לקראת העונה הבאה. יאללה ביי.